שופט המשחק סואל דאוד, וחיפה פותחת במשחק, החליפה תלבושת, גם עכשיו זה קצת דומה לתלבושת של באר שבע. באר שבע בלבן אדום, כך גם חיפה. חיפה תוקפת שמאלה. כדור אצל סתיו אלימלך, גוסב ניסה ומאבד שם את הכדור לטלקר. הייתה עבירה על זועבי, על דוידי. הפוגע הוא דוידי כמובן. קושלוק, אלימלך הרחיק, וגוסב משתלט על הכדור הזה. עדיין גוסב, פרוץ לו כל הדרך המרכז, ויש שם עבירה ברורה של קרושנקין, והוא יראה על זה כרטיס. כן, כרטיס צהוב לקרושנקין. בעיטה חופשית לבאר שבע. תראו את העבירה הזאת עוד רגע. גוסב רואה שהדרך פנויה, וקרושנקין עושה את זה לא ספורטיבי. כמעט 30 מטרים מן השער, אנחנו בדקה השישית. עדיין 0-0. נורוז ליד הכדור, גם אלימלך. וגם גדי חזות, הוא זה שעיוות, חזות בועט, זה בחוץ. שוב הבעיטה הזו, כמה שזה היה קרוב. מוסה, קושלוק, עדיין קושלוק, חזות לקח לו את הכדור. דוידי מרחיק לגוסב, יגור מתערב, וקרושנקין. במצב צהוב לראובן עטר, 1-1, עטר בועט ואסי רחמים לוקח את הכדור הזה. ראובן עטר מוצא את עצמו במצב מצוין על קו ה-16, ואסי רחמים קורא נכון את הבעיטה של עטר. חזות קבל חזרה ממורוז, מצליח להעלות את הכדור שלו. עכשיו גוסב נבלם אצל יגור. עבודה טובה של יגור, וטל בנין יוצא קדימה. טלקר פותח לו בצד ימין, עדיין בנין, עכשיו הוא ילך לשער, לא! איזו טעות, והכדור בפנים! שער עצמי אומלל של גורמן. 1-0 להפועל חיפה. טל בנין היינו בטוחים שהוא הולך לבעוט לשער. תכף תראו את זה. הנה עכשיו עושה את ההטיה שלו, גורמן מתבלבל וכובש שער. זועבי הקדים את גורמן. כדור אצל אהרוני. דוידי. באר שבע לא כך מתאמצת, ויש לה מזל גדול. כדור טוב של יגור ועצירה טובה של רחמים. הכדור הזה של יגור נבעט מצוין, ורחמים לוקח את הפינה נכון. אלימלך. דוידי ביקש את הכדור. אביטן לא כל כך בעניינים. כדור של חיפה, והקהל של באר שבע שורק בוז. סיום המחצית הראשונה. הפועל חיפה ביתרון 1-0 משער אומלל ועצמי של דימיטרי גורמן, מספר 8. באר שבע בפיגור 0-1 תתקוף עכשיו את השער שמשמאל.
הוא מגיע לגוסב. מסתבך ומאבד את הכדור למוסה. בנין. עדיין בנין, זה מתחיל להזכיר את השער הראשון. ובנין ממשיך לא לדייק. אבימלך. אין נבדל. כדור אצל קלפטנו. מי מגיע? חזות. לא יכול להיות. גוסב מחמיץ מ2 מטרים. הזדמנות ראשונה מצוינת לבאר שבע במשחק הזה. תראו את גוסב כמה קרוב הוא היה. מהזווית הזו רואים שזה גם היה קשה. חזות הצליח להעלות את הכדור על פי השער, וגוסב יכול לכבוש מכאן, אבל לא מצליח. סגרון משתחרר טוב מטלקר. זוהי באר שבע אחרת. עובר טוב סגרון, הסייג יצא ולוקח את הכדור. יציאה גדולה של יעקב הסייג. עבודה טובה של אורן סגרון, משאיר מאחור את קרושנקין. כאן היציאה המצוינת של הסייג, פעם אחת, ומיד הוא לוקח גם את הכדור בפעם השנייה. מורוז לגוסב. גורמן. אוי, זה היה קרוב. גורמן כל כך רוצה לכבוש ולתקן את השער העצמי שהוא כבש. עכשיו הוא היה קרוב, תראו. הבעיטה של גורמן, מטר מעל השער. כדור אצל גדי חזות. לא רק שהוא טועה בגדול במסירה הזו, הוא גם נשאר למעלה, מפקיר את האגף השמאלי. עטר מקבל חזרה, והכדור לא מגיע אליו, עדיין חיפה עם קושלוק. אהרוני בעט, וכמעט עוד שער עצמי. עכשיו זה היה אלימלך. הקהל של באר שבע שורק בוז גדול לקבוצה שלו. אלימלך כמעט עושה את זה בשנית לקבוצה שלו. קרן להפועל חיפה. קושלוק עם כדור הקרן. בנין. אוי! כדור בקורה. קודם בנין בעט לשמיים 3 פעמים רצוף. עכשיו לא ציפינו הרבה מהביתה הזאת, ותראו איזו ביתה למשקוף. חזות. עבודה טובה של חזות, זו ההזדמנות. קלפטנו בועט ליציע. תראו את הכדור המצוין הזה של גדי חזות. מה צריך יותר מזה? אף אחד לא מפריע לקלפטנו, ואיפה הכדור שלו? מורוז. סגרון. עבודה טובה של סגרון. עוד הזדמנות ושוב קלפטנו מחמיץ. כמה אפשר להחמיץ חביבי? לא הסתיימה התקפה של באר שבע. וקלפטנו עכשיו אפילו לא מתקרב אל השער.
וחיפה יוצאת לעוד מתפרצת. עכשיו 2 על 1 וגם בנין מצטרף בשמאל, ועטר מנסה דווקא לעשות את זה לבד. הוא מאבד את הכדור. דוידי לא מוסר טוב. גוסב נשלח, מצליח להשתלט? לא. עכשיו הוא חוטף לעצמו את הכדור וניסים אביטן, ועכשיו זה בפנים! אורן סגרון מצליח להשוות. 1-1, אנחנו בדקה 65. באר שבע החמיצה בדקות האחרונות, בזה אחר זה, וגם עכשיו כמה קשה זה הלך. תראו את אביטן איך הוא לא מצליח, ומכאן אורן סגרון באמת שקשה להחמיץ. אביטן לא מצליח למצוא את המסגרת, וסגרון מקבל שער ריק ויודע לעשות את זה. 1-1. סבצ'נקו למרות שער השוויון עדיין לא רגוע. זועבי מתעמת שם עם מילוס, בסוף הכדור הזה אצל חזות. גוסב נשלח, איזה ביטחון פתאום הם קיבלו. עכשיו מורוז, כמעט כדור קרן, הזינוק של הסייג. מורוז מדייק בביתה הזאת, והסייג מונע שער. באר שבע חוזרת למחצית השנייה, קבוצה אחרת לגמרי. חזות. מלקין שם עם הכדור. ושל חיפה. יגור נפגע וירד מן המגרש. חיפה עוד לא הכניסה אף אחד במקומו. זה הדוקטור מרק רוסנובסקי, יבדוק מה קורה עם יגור ואז יחליטו אם להכניס מישהו במקומו או לא. בינתיים חיפה תוקפת מן העבר השני ויש לה כדור חופשי. העבירה הייתה שם על טל בנין צוות בין קלפטנו וסתיו אלימלך. כדור חופשי לחיפה, אנחנו בדקה ה-68. שוויון אחד, גם בנין וגם עטר ליד הכדור. אסי רחמים מסדר לו את החומה, יש שם רק 3. הכדור 30 מטר מהשער, ובנין רץ אליו. לא עובר. רושנקין מרחיק, כדור אצל עטר. אהרוני. זועבי מקדים את אילוז.
מצליח להעלות את הכדור שלו, מגיע בנין! כדור בחוץ. זה היה קרוב. זועבי עשה עבודה טובה באגף הימני. עכשיו יבוא טל בנין מהאוויר, והכדור בחוץ. טל בנין בא מצוין לכדור הזה, ורק מהזווית הזו אפשר לראות כמה שבעצם הוא היה רחוק מהקורה. עוד עיבוד שם של אילוז, עטר חטא ועכשיו בנין מנסה לבעוט מרחוק. עטר! כדור שלו בחוץ. איזו החמצה של ראובן עטר. עטר בעצם מקבל כאן מתנה גדולה מההגנה של באר שבע, לבד מול השוער. כל השער פנוי לגמרי, ועטר לא מוצא את השער. גורמן עובר את זועבי, עכשיו הוא מוסר טוב, סגרון, מורוז, חזות, גוסב, ובחוץ, ולא נכנס. גוסב אמר אני מגלגל או לרשת או גוסב אמר אני מגלגל או לרשת או שקלפטנו יגיע. זה לא ברשת וקלפטנו מאחר. קלפטנו, ריף לא מצליח להחזיר לו, אבל הכדור חוזר אליו איכשהו. גוסב מחזיר לקלפטנו, ושוב קלפטנו בפנים. איכשהו הוחלט שקלפטנו צריך לכבוש עכשיו שער, והכל הלך כאן לטובתו. באר שבע הופכת את הקערה 2-1. הניסיון הראשון של קלפטנו לא מצליח. איכשהו הכדור חוזר אליו, ומכאן קשה להחמיץ. גם ההרחקה לא... חיפה נכשלת בניסיון ההרחקה שלה, בזה אחר זה, וקלפטנו סוף סוף מצליח לכבוש. זה החילוף השני של חיפה, לירון בסיס. אנחנו לא מספיקים לרשום את השער של באר שבע, ויש לנו כבר שער שוויון של טל בנין. 2-2 תוך פחות מדקה. חיפה יוצאת להתקפה הראשונה שלה מאז שכבשה את השער. אהרוני מוצא את טל בנין, ובנין בכדור ראשון לרשת. שוויון 2, אנחנו בדקה 81.
עכשיו קושלוק. ובאר שבע מצליחה להרחיק. ריף. עכשיו המשחק נעצר משום שאחד מן השחקנים של באר שבע נפגע בראשו. זהו אורן סגרון. מקווה שהוא בסדר. אנחנו עם בעיטה חופשית וגדי חזות. איזה שער! לא יאומן. בראבו, גדי חזות. 3-2 לבאר שבע. השער הזה של חזות התחרה על שער העונה. יותר מ-30 מטרים. תראו את הכדור. איפה הוא? בין החיבורים. גם הסייג לא ראה אותו. טיל של גדי חזות. מפה רואים גם רואים. הסייג זינק, לקח את הפינה, ולמרות זאת לא הצליח אפילו לשפשף את הכדור האדיר הזה. 3-2 לבאר שבע. אנחנו בדקה 84 ויש לנו כאן מחצית שנייה גדולה גדולה. דקה וחצי לסיום המשחק. באר שבע 3, חיפה 2. עבירה היא של אהרוני. אין נבדל. גוסף במצב טוב והכדור בפנים. 4-2 להפועל באר שבע. דקה אחת לסיום המשחק. באר שבע נותנת לנו מחצית שנייה ומראה לנו שהיא ראויה לשחק באירופה. האסיסט הזה של ריף והביצוע הזה של גוסב. אלון ריף בכדור מצוין. רושנקין תופס אוויר וגוסב מוצא את הרשת. עוד חטיפה של באר שבע. כדור מצוין. המוסר היה אלימלך וזהו קלפטנו. מורוז. גם הוא רוצה להשתתף בחגיגה. כדור בידיים של הסייג. באר שבע לא מוותרים. קושלוק. סייג מרחיק. באר שבע עושה לחיפה בדיוק מה שפולין עשתה לנבחרת ישראל השבוע. ריף. דור אצל גורמן. כמעט. כבר שכחנו שגורמן כבש שער עצמי והעלה את חיפה ליתרון 1-0. רושנקין. דוידי מרחיק. סיום המשחק. לא שרק דאוד סואל. עכשיו 2 דקות של תוספת זמן.
ודאוד מאפשר עוד התקפה לחיפה. חלפון מנסה להכניס את עטר והכדור בורח לו עד לידיים של אסי רחמים. סיום המשחק 4-2 להפועל באר שבע לאחר 1-0 במחצית של הפועל חיפה. באר שבע חוזרת למחצית השנייה, קבוצה אחרת לגמרי, צוגה גדולה, כובשת רביעייה, ועל הכתפיים גדי חזות שכובש שער מדהים בדקה 84 מ-30 מטרים ואולי יותר. גביע המדינה ווינר בכדורגל, שלישי, ב7:30 הפועל קריית שמונה מול הפועל נוף הגליל, וב8:30